אנחנו עכשיו נמצאים בבאר שבע, מוזר לנו לראות כאן את אטאטורק שהיה מייסד הרפובליקה של טורקיה אחרי התקופה העות'מאנית. כאן אנחנו לראות עדיין את רכבת, את תחנת הרכבת העות'מאנית הישנה והקטר הישן, אבל יש לנו פה גם מצבת זיכרון של אטאטורק. למה יש לנו כאן את אטאטורק? כי בבאר שבע היה אחד הקרבות העזים בין הטורקים לבין העות'מאנים בניסיון לכבוש את ארץ ישראל, שלמזלי אני רוצה להגיד צלח על ידי הבריטים. הבריטים, בואו איתי רגע, כתבו בבית הקברות שלהם אני מגיע בקרוב, בקברות הבריטי, מצבת זיכרון ל-298 החיילים הבריטים שנהרגו, החיילים העות'מאנים שנהרגו בקרב הזה, הנה, מ-1914-1918, מלחמת העולם הראשונה. הם עשו את זה כי גם העות'מאנים עצמם שמו מצבה לטייס הבריטי שנפל. אז אם הבריטים החזירו כאן צבא לעות'מאנים. העות'מאנים, הטורקים והישראלים הקימו כאן את המצבה, והשמש עם העיניים, אז אני מנסה לברוח מהשמש לרגע, צריך לראות כאן את הסמל הטורקי, מעין אובליסק כזה, כאשר יש לנו כאן בטורקית ובאנגלית את הסיפור של ה-298. מאוד מפתיע שאין כל כך סיפור קטע ישראלי כאן עברי, אבל עוד מעט תראו איפה שמו את זה, ויש לנו כאן את הדגל הטורקי ודגל הישראלי, ואחרי המשט או בעקבות המשט של טורקיה לכאן, המקום הזה ניסו להציט אותו או להרוס אותו ולהציט את הדגל העות'מאני. וכאן יש לנו את השלט הישראלי שאומר אנדרטה להנצחת החיל הטורקי, אובליסק זה נבנה על ידי הרפובליקה של טורקיה ועיריית באר שבע לזכרם ולכבודם של 298 חיילי הצבא הטורקי אשר נפלו למען מולדתם בחזית באר שבע במהלך מלחמת העולם הראשונה 1914-1918. אם אתם אוהבים את הסרטים האלה, את הסרט הזה, ואתם רוצים לראות סרטים נוספים על ישראל, יש לי למעלה עוד מעט 19,000 סרטים, אשמח גם אם תהפכו להיות חברים מנויים אצלי, subscribe me, ולשלוח את זה את הסרט או את הלינקים לכל מי שאוהב היסטוריה בישראל ובעולם. אז ביי עליכם ולהתראות, צחי.